טוב, אז היום אנחנו נדבר על מאמץ כוחות צירים במזבח. אנחנו נתחיל בפתרון של מזבח, להוציא את הכוחות במוטות לפי השאלות. לקחתי פה תרגיל משאלון שנקרא 97154, זה השאלון הקודם, אתם תיבחנו על שאלון מספר אחר, שמתעסק רק בסטטיקה, זה שאלון משולב. מועד א', קיץ 2024, תשפ"ד. אז בתרשים מספר 5, מסורטט מזבח עשוי מצינורות, הקוטר שלהם 3 צול, העובי דופן של הצינורות 1.5, אנחנו נראה את זה אחר כך בחוברת פרופילים, חוברת טבלאות. המזבח מוחזק בניצב למישורו, זה אומר שהוא לא פועל, הוא לא יכול לזוז לפנימה או אלינו, לכיוון שלנו. המאמץ המותר בפלדה 160 מגה פסקל. יש להתחשב בקריסה במוטות לחוצים. בסדר, אז בנושא של קריסה וכוחות במוטות אנחנו נטפל אחר כך. העתקתי את סעיף א', חשבו את התגובות בסמכים. אז אנחנו נסמן את כוחות התגובה הפועלים בסמכים, סמך קבוע, סמך נייד, ונתחיל. משוואה ראשונה, סכום כוחות בכיוון X שווה ל-0, כן, יש לי רק נעלם אחד ב-X, אז נתחיל במשוואה הזאת, יכול להיות מצב גם אחר. אז יש לנו בעצם 60 ועוד AX שווה ל-0, מכאן ש-AX מינוס 60, זה אומר לכיוון שמאל. אז הכוח שלנו פה 60 קילו ניוטון. נעבור לסכום מומנטים על A, שני נעלמים ב-Y, כדי לבטל נעשה סכום מומנטים על A, עם כיוון השעון פלוס. אז יש לנו 60 במרחק של 3 עם כיוון השעון, ועוד 20 אני מוציא גורם משותף. יש לי פעמיים 20. אם אתם שמים לב, כל הכוחות, כן, ה-20 הזה וה-20 הזה, הוא פעמיים במרחק של 3. אוי, רגע, מה עשיתי פה? כן. נו. או, זהו, המסך של הזום פשוט היה לי על כל הרקע. אוקיי. אז מה שהתחלתי להגיד, זה שבעצם יש לי פה פעמיים 20 במרחק של, אני חושב ששלוש, רגע, הסרגל מסתיר לי, כן? ואותו דבר 20 במרחק של 6, אז אני רושם פשוט בצד כפול 2. אני כותב 2 כפול 20 במרחק של 3, אחר כך במרחק של 6, אחר כך במרחק של 9, מינוס 12 BY שווה ל-0. אז אני כותב 60 כפול 3 ועוד 2 כפול 20 בסוגריים כפול 3 ועוד 6 ועוד 9 חלקי 12, 75. BY 75. חיובי, אז הוא למעלה. נעשה סכום מומנטים על B שווה ל-0, אז אותו עיקרון, 60 כפול 3, מינוס עכשיו 2 כפול 20, כפול 3, 6, 9, ועוד 12 AY.
60 כפול 3, פחות 20 כפול, פחות 2 כפול 20 כפול 3, 6, 9, וחלקי מינוס 12. אז קיבלתי 45. ונעשה בדיקה. כן, גם לי יצא ככה. מצוין. אז בואו נראה, יש לי מינוס 20 כפול 6, פלוס 75, פלוס 45, וזה שווה ל-0, כן? מספיק לעשות אפילו בדיקה ידנית, וחישבנו את כוחות התגובה בסמכים. נעבור לסעיף ב'. חשבו את הכוחות במוטות 1 עד 6, יש לרשום את התוצאות בטבלה, ולציין האם המוט לחוץ או מתוח. ומה שיפה זה שהם גם מספרו לנו את המוטות, אז יותר קל בעצם לבדוק את זה. אנחנו נתחיל בחתך מקומי, צומת A. אני אחתוך אותו. המשולש שלנו 3 על 3, אז הזווית היא 45 מעלות. זה N2, זה N1. שההנחה היא חיובית, זאת אומרת, אנחנו מניחים שהכוחות במתיחה. אנחנו מתחילים בסכום כוחות בכיוון Y, כי יש לנו בעצם שני נעלמים ב-X. סכום כוחות בכיוון Y שווה ל-0. למעלה זה פלוס. אז יש לי 45 ועוד N2 סינוס 45 שווה ל-0. במקרה של 45 זה לא משנה אם עושים סינוס או כלום, או אם עושים סינוס או קוסינוס. אז מה שמתקבל זה 45 לחלק למינוס סינוס 45. אז זה יוצא מינוס 63, 64 בערך. מינוס 63, 64. לחוץ. זה אומר שההנחה לא הייתה נכונה, אני מתקן פה את הכיוון של החץ, ונרשום פה גם 63, 64. עכשיו נעשה סכום כוחות בכיוון X, שווה ל-0, ימינה זה פלוס, אז יש לי מינוס 60, מינוס 63, 64, הכוח שהפכתי את הכיוון שלו, קוסינוס 45, ועוד N1 שווה ל-0. אגב, הדבר הזה, כן, אני אעשה גם בדיקה במחשבון, אבל אם אמרנו שסינוס וקוסינוס זה אותו דבר, אז זה חוזר להיות 45, כאילו מינוס 45. כן, בואו נראה, 63, 64, קוסינוס 45, חוזר ל-45, אז יש לנו בעצם מינוס 60, מינוס 45, מעביר אותו אגב, ואני מקבל ש-N1 שווה 105. מתוח. שאלות? לא, לא, בסדר, כן, כן. 105, נכון. בסדר, אנחנו נעבור למוט 3. מוט 3 הוא מוט מיידי, מישהו יכול להניח כמה הוא שווה? רק רגע, מוד 3 זה N3. N3 שווה 20. נכון, 20 מתוח, ונעשה לו גם חתך.
זה החתך שלנו. אז לפי סכום כוחות בכיוון Y, עוד פעם אנחנו מניחים אותו מתוח, לא משנה מה הכוחות במוטות האלה. לפי סכום כוחות בכיוון Y שווה ל-0, למעלה זה פלוס, N3, סליחה, N3 מינוס 20 שווה ל-0, N3, 20 קילו ניוטון, מתוח. בואו נסמן את המוטות שמצאנו. מוט 7 אותו דבר, מוט מיידי. מישהו יכול להגיד כמה נראה לו הוא שווה? 20. נכון, אבל לחוץ, כן? מינוס 20. אז הנה הצומת. אנחנו מניחים אותו למטה, ונעשה סכום כוחות בכיוון Y שווה ל-0, למעלה זה פלוס, אז מינוס 20 מינוס N7 שווה ל-0, ומכאן ש-N7 מינוס 20 קילו ניוטון לחוץ. נעבור למוטות 4, 5 ו-6. אנחנו נפתור אותם על ידי חתך, שאני מעדיף להסתכל ימינה כי פשוט יש פחות כוחות, אז החישוב יהיה יותר פשוט. אפשר לעשות בדיקה, תמיד גם לעשות חיתוך לצד השני אם יש זמן. אז ניקח מפה גם את הקו מידות. שוב אנחנו מניחים את הכוחות של המסבך החוצה, הנחה של מתיחה. הזווית שלנו 45 מעלות. ונתחיל עם המשוואה הפשוטה, סכום כוחות בכיוון X, בכיוון Y, N6 הוא היחיד שיש לו רכיב ב-Y, אז נתחיל בסיגמה Fy שווה ל-0, למעלה זה פלוס, אז יש לי מינוס 20 ועוד 75, פחות הרכיב של N6 בכיוון Y, סינוס 45. אז אני אעביר את מינוס N6 סינוס 45 אגף יהפוך לפלוס, ואז את כל המספרים אני פשוט מחלק בסינוס 45, מינוס 40, מינוס 75 חלקי סינוס 45, רגע סליחה, פלוס 75, אז קיבלתי 49.5 בערך. N6 שווה 49.5 מתוח. מינוס 40 פלוס 75, זה כביכול 35. בסדר. כל זה 35. טוב. נעבור למוטות האחרים. אז אני אעשה סכום מומנטים על הנקודה הזאת. נראה לי יש לה שם, אשתמש בשם שכתוב, נקודה D. סכום מומנטים על נקודה D, כדי למצוא את N4, כן? אנחנו רוצים לאפס את N6 ו-N5, על ידי נקודת המפגש במומנטים, אנחנו נאפס אותם. סכום מומנטים על D שווה ל-0.
עם כיוון השעון פלוס. אז יש לי פעמיים 20 במרחק של 3, מינוס 75 במרחק של 6, ומינוס הכוח הצירי במות N4 כפול 3. מעביר את המינוס 3N4 אגף הופך לפלוס, ואז את כל המספרים בצד השמאלי אני פשוט מחלק ב3. אז S2 כפול 20 כפול 3, פחות 75 כפול 6, חלקי 3, קיבלתי מינוס 110. לחוץ. בסוף אני גם אעשה בדיקה שאין לי פה איזושהי טעות, על ידי סכום כוחות בכיוון X. אני עובר עכשיו לסכום מומנטים על נקודה H. אני מאפס את 4 ו-6 כדי למצוא את 5. סכום מומנטים על H עם כיוון השעון פלוס. אז יש לנו ככה, מינוס 75 כפול 3, ועוד 3N5, סליחה, ועוד 3N5 שווה ל-0, כן? אפשר לצמצם ב-3, להעביר אגף, אז N5 הוא 75 קילו ניוטון מתוח. אז בואו נרשום את מה שקיבלנו ונעשה בדיקה. N6 יצא לי 45. N4 יצא לנו בלחיצה 110, ו-N5 יצא לנו 75. אז אם אני עושה סכום כוחות בכיוון X, אז יש לנו פה 110, פחות 75, פחות 45, קוסינוס, יצא לנו 40, לא, 40 ו-N6, 49 וחצי, סליחה. 49 זה לא הסתדר לי. 49 וחצי, נרשום את זה מחדש. קוסינוס 45 שווה ל-0. בואו נראה. 110 פחות 75 פחות 49 וחצי קוס 45. קיבלתי 0, קיבלתי כביכול במחשבון. מינוס 1, 7, 8 כפול 10 במינוס 3, שזה 0.001, לא, לא, לא. אוקיי? צור. זה נכון. בדיקה. עכשיו, מה שהם ביקשו זה שנשים להם את כל הכוחות, נרכז להם את כל הכוחות בטבלה של המוטות שחישבנו. אז אני כותב פה NI, את הכוח שלנו, לא יודע, נקרא לו נגיד F ביחידות של קילו ניוטון, או N ביחידות של קילו ניוטון. ופה אני כותב T, שזה טנס, מתוח, ו-C לחוץ. אז 1, 2, 3, 4, 5, 6. N5 יצא לנו 75.
N4 מינוס 110, N6 49.5, N7, היה לנו גם את N7, מינוס 20, N3 20, ואת N2 ואת N1. N2 מינוס 63, 64, ו-N1 105. אז אפשר לרשום פה עכשיו tensed, compressed, tensed, compressed, tensed, tensed, compressed. כן, העתקתי אותה עם המינוס ופלוס, אז נראה לי קצת יותר ברור. עד לפה, בסדר? אוקיי. כן. טוב, עכשיו אנחנו נעבור בעצם לסעיף החדש. נתון שכוח במות 7 הוא כוח לחיצה, והגודל שלו מינוס 20, זה גם מה שחשבו את המאמץ הקיים במות ובדקו אם הוא עונה על דרישות החוזק המותר. טוב, אז לפני שאנחנו נתעסק בסעיף ג', אני רוצה לדבר על מאמץ. זה משהו שהגדרנו אותו בתחילת השנה, הסמסטר הקודם. מישהו זוכר אולי? לא נראה לי שמישהו זוכר. טוב, אז קודם כל, מאמץ אנחנו מסמנים באות סיגמה קטנה, בהגדרה, גם בתורת הבנייה דיברנו על זה. מאמץ זה כוח ליחידת שטח. זאת אומרת, אם אני מפעיל את אותו כוח על שטח קטן יותר, מתקבל מאמץ גדול יותר. ופיזית אפשר להרגיש את זה, נגיד אם אני לוקח את כף היד שלי, אוקיי? ואני לוחץ עליה עם משהו שיש לו שטח גדול, כן? או את אותו כוח, אם אני לוחץ נגיד עכשיו עם איזשהו עיפרון או עם איזשהו עט מחודד, אז אני מרגיש פתאום כאב גדול יותר, כן? אני יכול אפילו אולי לחדור את האור שלי, כן? עם מחט או עם איזשהו שפיץ בלחיצה, בסדר? המאמץ גדל, כי השטח שהכוח מתפרס עליו קטן יותר, בסדר? אז ככל שיש לי בעצם כוח ליחידת שטח קטנה יותר, המאמץ גדל, או להפך, בסדר? גם נגיד לאדמה יש איזשהו מאמץ, כן, לקרקע שהיא יכולה לקבל, וכשאני דורך עם כף הרגל שלי, אז הקרקע יכולה לקבל את המאמץ, אבל אם למשל אני אשים פה מסמרים ואני אדרוך עליהם, אז המסמרים בעצם יחדרו את הקרקע. וככה גם בעצם אנחנו
אז מתכננים ככל בסוף. שהכוח לחיצה גדל, אז המאמץ קטן, נכון? עוד פעם? זה, זה מה שאמרת, שכאילו ככל שכוח הלחיצה גדל, המאמץ קטן. לא. אני אז, דיברתי על שטח. ככל שהכוח גדל, המאמץ גדל. וככל, מבחינת וככל, השטח, הבנתי, כן, הבנתי. וככל שהשטח קטן, גם המאמץ גדל. אז אני דיברתי הבנתי. על אותו כוח, כן? אם אני מפעיל פה כן, כוח, כן. נגיד של קילוגרם אחד, אז אני ארגיש, אני ארגיש שונה אם הכוח הזה מתפרס על כל כף היד שלי, כן? למשל, אני מחזיק איזשהו משקולת או על של נקודה קילוגרם, ספציפית, כאילו. או כן, או שתחשוב שאני לוקח עיפרון, על העיפרון אני שם משהו ששוקל קילוגרם, אז אני כן. מרגיש את הכאב, בעצם זה רוצה לחדור את האור שלי, כי המאמץ גדל, פתאום האור שלי לא יכול לקבל את המאמץ הזה, בסדר? אז המאמץ יגדל, בוא נרשום את זה כנוסחה, אולי זה יהיה יותר ברור. אז מאמץ שווה לכוח ליחידת שטח, כן? אני יכול להגדיל את הכוח, ואני יכול להקטין את השטח. קילו ניוטון, סנטימטר רבוע, קילו ניוטון לסנטימטר רבוע. אני יכול גם להגדיל את הכוח ולהקטין את השטח, ואז אני מגדיל את המאמץ כאילו גם מבחינת הכוח וגם מבחינת השטח שלו. אז N כוח צירי, ו-A מהמילה area, שטח. עכשיו בוא ניקח פה כאילו בעצם, לא יודע, איזה משהו פשוט, כן? בשאלה הם שואלים אותנו לא סתם על כוח לחיצה, אבל אנחנו נעזוב שנייה את הכוח לחיצה, את ה... יותר נכון מאמץ, כן? ואני רוצה לדבר דווקא על מתיחה. אני רואה שהדף פה כבר זה. אז לצורך התרגיל, נחשב את הכוח במות מספר, נחשב כוח של 20 במתיחה וכוח של 20 בלחיצה. מות 3. אז עבור מאמץ במות 3, כן? N3 20 קילו ניוטון מתיחה. אז יש לנו מאמץ שווה לכוח וחלקי שטח. קילו ניוטון לסנטימטר רבוע, קילו ניוטון וסנטימטר רבוע. עכשיו המוט נתון לנו, כן? נתון לנו בתרגיל, שיש לנו צינור בקוטר 3 ובעובי דופן של 1.5. אז אני אלך שנייה לטבלה, לחוברת שחילקתי לכם. ואנחנו נלך, רגע, נראה לי שאתם לא רואים את זה, אז שנייה אחת, share, זהו. אז זאת הטבלה שלכם. צריך לעשות פה קישור לתוכן עניינים, אבל בתוכן עניינים יש לכם פה שטחים של מוטות עגולים. נראה לי שזה זה, עמוד 52. תכף נראה. לא, צינורות עגולים, עמוד 22. 12, הנה. אז זה הצינורות. אנחנו אמרנו צינור בקוטר
3, כן, שימו לב, זה הקוטר. זו טבלה של צינורות בקוטר מסוים, זה ההמשך שלה. ובעובי דופן, אני לא זוכר, נסתכל, של 1.5. זאת אומרת, ממש עשו לנו חיים קלים. השורה הראשונה, אז יש לנו פה מעל את כל הנתונים בצורה ברורה. אז בואו נעתיק את זה. אז ככה. השטח שלנו, כן? בואו נסמן את זה. 4.12 סנטימטר רבוע. הכוח יש לנו אותו, ותראו, זה חישוב מאוד פשוט. 20 קילו ניוטון לחלק ל-4.12. אז 20 חלקי 4.12. קיבלתי 4.85 קילו ניוטון לסנטימטר רבוע, וזה שווה ל-48.5 מגה פסקל. כמו במאמצי כפיפה שעשינו, מעבר של קילו ניוטון לסנטימטר רבוע למגה פסקל, זה כפול 10, וזה קטן מ-160, מהמאמץ המותר במותר בפלדה, לכן זה תקין. בסדר? יופי. עכשיו אני רוצה לדבר על בעצם הסעיף הבא, סעיף שהם בפועל מבקשים, שנחשב את מוט 7, שהוא בלחיצה. עבור אז עבור מוט 7, N7 שווה 20 קילו ניוטון לחוץ. יש לנו תופעה, אוקיי? יש לנו תופעה שנקראת תופעת הקריסה. תופעת הקריסה זה שאני לוקח, במקרה הזה אני לוקח מוט, בואו נראה את מוט 7. הנה מוט 7. אז אנחנו יודעים שעל מוט 7 פועל כוח של 20, נכון? ואם הוא לחוץ, אז צריך לפעול עליו גם שקול של כוח של 20 לכיוון השני. מה שקורה כשאני לוקח מוט, אפשר לקחת סרגל ולעשות את אותו ניסוי, ללחוץ עליו משני כיוונים. המוט הזה במאמץ מסוים ירצה לקרוס הצידה, אוקיי? ואנחנו צריכים לדאוג שאם המאמץ שהוא יודע לקבל, שהוא לא יקרוס. ולכן יש לנו דבר שנקרא מקדמי קריסה. אנחנו במסגרת הקורס משתמשים במקדמים, אבל את המקדמים האלה אפשר בגדול לפתח. עכשיו, עבור מוט דו-פרקי, הנוסחה הולכת ככה. השלבים שאנחנו עושים, שלבי פתרון, 1, נחשב את תמירות המוט, נחשב את תמירות המוט. תמירות מוגדר, מסמנים את האות הזאת בלמדה, אות יוונית, וזה שווה לאורך קריסה, תכף אני ארשום את זה, וחלקי רדיוס אנרציה, ואני אתן איזשהו הסבר על כל דבר. אז L היא אורך קריסה, במוט דו-פרקי, אורך הקריסה יהיה האורך של המוט. במוט
מסבך דו דו פרקי, אורך הקריסה יהיה אורך אמות. זה אומר שבמקרה הספציפי שלנו, LE, יהיה שווה ל-300 סנטימטר, כן? האורך של אמות מנקודה G לנקודה D, 3 מטר, שזה 300 סנטימטר. בסדר? זה ברור? זה אורך הקריסה. אחר כך אני אראה לכם טבלה שבעצם מראה קריסה של אלמנטים שמוחזקים בצורות שונות, ואת האורך קריסה שלהם, שהוציאו את הדברים האלה על ידי ניסוי. I קטנה, זה רדיוס אנרציה. רדיוס אנרציה זה איזשהו מספר פיזיקלי, כן? ההגדרה שלו זה שורש של מומנט אנרציה וחלקי שטח, נרשום את זה אולי עם יחידות. I קטנה ביחידות של סנטימטר, שורש מומנט אנרציה בסנטימטר ברביעית, חלקי שטח, סנטימטר בריבוע, כן, מתקבל בתוך השורש סנטימטר רבוע, ובשורש מתקבל סנטימטר, וזה זה כאילו ניצול של השטח ביחס למרכז. ככל שיש לי יותר מרחק של שטח מהמרכז, אז בעצם האלמנט הזה יתנגד יותר טוב לקריסה. בסדר? אז אני ארשום אולי פה, רדיוס אינרציה, מרחק של בערך, כן? בואו נעשה פה איזשהו קו, כי זה לא בדיוק ההגדרה הנכונה, אבל זה כאילו הגדרה כאילו שאולי קצת תסביר לכם. מרחק גיאומטרי של החומר מהמרכז. זה אומר שנגיד ניקח את הצינור שלנו, אני חושב שיש לי פה את התמונה של הצינור, אוקיי? אז תכף גם אולי זה יהיה קצת יותר ברור למה משתמשים בצינורות. זה בעצם חוסך גם במשקל וגם בחומר. אז אם יש לי את העיגול הזה, כן, את הצינור הזה שהוא מלא, ואת הצינור, הנה זה עוד קצת, ואת הצינור הזה שהוא חלול. אז בצינור המלא זה המרכז שלו, נכון? על ציר הסימטריה, אגב גם בצינור החלול, זה המרכז שלו. הרדיוס אנרציה, כן? אם זה הרדיוס, אז הרדיוס אנרציה יהיה איפשהו פה, אוקיי? זה יהיה הגודל שלו, כן? אני מראה איזשהו משהו עקרוני, לא ממש עם מידות. לעומת זאת, במקרה השני,
רדיוס אנרציה, המרחק שלו יהיה איפשהו לנקודה, רגע. המרחק שלו יהיה איפשהו פה, לחלק הזה, איפשהו בעובי של הטבעת, כן? ולכן הרדיוס אנרציה של צורה מספר 2, כן? נגיד שזה 2 וזה 1, תהיה גדולה מהרדיוס אנרציה של צורה מספר 1. הניצול של החומר בצורה מספר 2 תהיה הרבה יותר טובה מאשר מהניצול של החומר בצורה מספר 1. זאת אומרת, בצורה מספר 1, אם היה לי אפשרות לקחת פה שטח פנימי ולהוציא אותו החוצה, הייתי מגדיל את הרדיוס אנרציה. שוב, לשטח מספר 1, כן, לחתך 1, יש יותר שטח מחתך 2. כן, A1 גדול מ-A2. לכן אם אני לוקח את שני החומרים, מן הסתם המוט המלא בחומר יהיה יותר חזק מהמוט השני. אבל אם אני אקח אה, מוט שיש לו את אותו שטח, כן? בואו ניקח נגיד, זה משהו עקרוני. וואי, לא מצליח. ניקח פשוט את כל זה, קופי לפה. נקטין את זה ככה, ונגיד שזה גם שווה ל-A2. כן? נגיד שהחתך השלישי ששמתי, השטח שלו הוא כמו A2. פשוט הרדיוס אנרציה פה, R3, יהיה יותר קטן מ-R2. במקרה הזה שאני בעצם ישווה בין שני הפרופילים האלה, הפרופיל הימני יתנגד הרבה יותר טוב לקריסה. עוד דוגמה לקריסה, כשאני לוקח סרגל כזה שאנחנו עובדים איתו בכיתה, ואני לוחץ עליו, הוא תמיד ירצה לקרוס לציר החלש שלו. זאת אומרת, הקריסה שלו תהיה ככה. היא לא תהיה לכיוון הזה, נכון? הסרגל כשאני לוחץ עליו תמיד ירצה לקרוס או ימינה או שמאלה לכיוון ציר אחד, לא לציר השני. נכון? כן. כן. אז זהו, אז זה בעצם הרעיון, ואגב, נגיד היום מוכרים מוטות של מטאטא, כן? שעשוי מצינור מאוד מאוד דק, בעצם מפח, כזה, נכון? מה הרעיון? לקחת משהו מאוד זול עם באמת מינימום חומר, ולעשות לו משהו בעצם שמתנגד לתנועה שאנחנו מטאטאים, כי כשאנחנו מטאטאים אנחנו בעצם רוצים לגרום לכפיפה. אם במקום צינור הייתי לוקח כאילו פח ולא מעגל אותו, ומחבר אליו את המטאטא, אז הוא פשוט היה מדלדל, נכון? לא הייתי מצליח לטאטא איתו. בסדר? אז זה לגבי הסוג של ההסבר. מבחינת החישוב, עוד פעם לא חייבים לדעת את ההסבר, אז הדבר הראשון שאני עושה, אני מחשב את למדה, אז יש לי את האורך וחלקי רדיוס אנרציה. כתבתי פה במוט מספח שהוא דו-פרקי, האורך של המוט יהיה אורך המספח. אני אביא לכם טבלאות, מה קורה כשזה לא דו-פרקי. לא מאמין שיהיה לנו במבחן דבר כזה, אבל שיהיה לכם. אז תראו, אני כותב פה קריסה.
ובעצם יש לכם פה תמונה שבעצם לקחו סרגלים, ובעצם העמיסו אותם בעומס שגרם כאילו לאותו אורך של קריסה. זאת אומרת, המידה הזאתי שווה למידה הזאתי, שווה למידה הזאתי, וכן הלאה. אוקיי? אז תשימו לב שבעצם לכל אחד מהם היו צריכים לתת עומס שונה. פינד, פינד, זה פרקי פרקי, זה בעצם כמו מוט המסבך, ורואים אותו מתעקם בצורה כזאת. פיקסט, פיקסט, זה רתום, רתום, כן, ריתום, אם אתם זוכרים, אבל אמרנו שזה גם מתנגד לסיבוב. היו צריכים בעצם להעמיס אותו בהכי הרבה כדי לגרום לו לקרוס, כי בעצם פה יש התנגדות לסיבוב ופה יש התנגדות לסיבוב. פינד, פיקסט, כן, פרקי, רתום, אז היו צריכים קצת בפחות עומס, ופה מה שיש לכם זה פיקסט, ריתום וחופשי. כן? פה בעצם, שימו לב, היו צריכים להעמיס את העומס הכי קטן, כדי לגרום לו בעצם לקבל את אותה הזזה, את אותה קריסה. בסדר? אז הכינו לנו פה בעצם טבלה, שבעצם אומרת לי איך אני, במקום לעשות נוסחה חדשה לכל דבר כזה, אני בעצם משנה את האורך. אם נגיד האורך של השלוש מטר של אמות מסבך היה רתום חופשי, אז במקום להציב 3, הייתי כותב 2 כפול 3 ומציב 6. ברור? אם היה לי ריתום ו... ופרק, אז הייתי כותב 3 כפול 2 שליש. אוקיי? הייתי כותב בעצם 2 מטר. ואם היה לי בעצם ריתום, אז הייתי כותב במקום 3, 1.5 מטר. בסדר? אז אני אשים לכם את זה. אז שוב פעם, בדרך כלל במבחנים הם מטפלים בקריסה במוטות דו-פרקיים, לפעמים הם גם נותנים נתון, כשאין, אבל שהטבלה הזאת תהיה לכם. אם יש איזשהו משהו אחר, אז שיהיה לכם. אני כותב פה אורך קריסה עבור אה, אורך קריסה עבור מוטות לפי, כתוב פה צורת הריתום, אבל זה, אוקיי, נו, צורת הריתום שלהם. לא יודע אם זה בדיוק נכון להגיד. אז למשל, עבור, דוגמה, עבור רתום חופשי, אם זה 300 סנטימטר, אז LE שווה ל-2 כפול 300, 600 סנטימטר. עבור רתום פרקי, כן, אנחנו מדברים על כוח שגורם לקריסה. אז LE זה 2 שליש כפול 300, שזה 200. בסדר, אבל ברור שצריך עוד אחד. עוד אחד. נעשה עוד אחד. אז ניקח את הרתום. עכשיו, זה סימון, זה לא בתוכנית הלימודים, אבל זה סימון של ריתום נייד.
כי בעצם אני רוצה ללחוץ כדי שאני אוכל ללחוץ אותו, אני צריך פה איזשהו משהו שיאפשר את הלחיצה. אז L E שווה לחצי כפול 300, שזה שווה ל-150. בואו נעשה צבעים. 2 זה 2, בסדר? 2 זה 2, 2 שליש, 2 שליש, חצי. חצי, ואת הראשון הראינו קודם, כן? שאמרנו במות מסבך, במות שהוא פרקי פרקי, האורך הוא האורך, אבל אתם יודעים מה, נשים אותו. במות מסבך, 300, אז במקרה הזה LE פשוט שווה ל-300. בסדר? כן. כן. יופי. אז אני חוזר לתרגיל. אז אמרנו שלב ראשון, שלב א', חישוב, אתם תראו שזה ממש לא מסובך. תמירות המות. לא רק שזה לא מסובך, לאחרונה במבחנים הם עושים דבר נפלא. הם נותנים את הסעיף כנתון, זאת אומרת, נתון שהכוח במות 7 הוא 20 קילו ניוטון לחוץ. זאת אומרת, גם אם אתם טעיתם, או גם אם לא הספקתם לפתור את הכוחות במסבך, אתם יכולים בעצם לפתור את תבדוק הסעיף את הזה. עצמך גם. כן. אז זה סעיף, שימו לב, יש לי פה 3 נקודות שאני יכול די מהר לקבל אותן. טוב, אז אני אקח איתי פה את הדבר הזה כדי לא לשגע אתכם. אז אצלנו אמרנו שתמירות זה אורך קריסה חלקי רדיוס אינרציה. אורך הקריסה שלנו זה 300, ורדיוס האינרציה, שימו לב, הוא נתון. אוקיי? חשוב לי אולי להראות עוד משהו, שתרגישו את מה שאני כתבתי פה, שבעצם הרדיוס זה המרחק מהמרכז איפשהו לעובי דופן. זה אומר שלצינור באותה קטגוריה, כן? כל הצינורות האלה הם בקוטר 3. ככל שהשטח שלי גדל, תשימו לב שרדיוס האינרציה לא בצורה דרמטית, אבל הוא קטן. אם פה היה 3.09, פה הוא 2.96. זאת אומרת, הניצול, כן, כי הקוטר אותו קוטר, רק העובי הפנימי גדל. הניצול של החומר קטן, מן הסתם, יותר שטח, יותר חזק, כן? אני מעבה אותו, אבל הניצול הוא פחות טוב. אז איפה היינו? כן. אז 300 לחלק ל-3.09. זה שווה קצת לפחות מ-100. 300 חלקי 3.09, 97. השלב השני זה לחלץ מקדם קריסה. שלב ב', נחלץ את מקדם הקריסה מטבלאות. אז אני הולך פה לחוברת, יש לכם את זה בתוכן עניינים, זה קצת אחרי המוטות. הנה. אז אלה מקדמי קריסה, כשאנחנו מדברים על צינורות. בסדר? זה מקדמי קריסה של צינורות, רואים? עבור צינורות פלדה.
אז אני אראה לכם איך אני בעצם משתמש בזה. אפשר אפילו קצת להקטין את זה. אוקיי. אז יצא לנו 97. למדה 97. נחלץ את מקדם הקריסה, ומקדם הקריסה אנחנו מסמנים אותו בסימון אות יוונית שנקראת אומגה. זה כמו מזכיר קצת W קטנה. אז יש לנו 90, ויש לנו 7. 90 ו7. אז המקדם שלנו 1.64. אומגה 1.64. בסדר? ברור? כן. לצורך העניין, נגיד היה לי 47, 46, אוקיי? הייתי לוקח את העמודה של 40 עם השורה של 6, ואז המקדם היה 1.1. נעשה את זה אולי עם קו זה יותר 90 ו7. והשלב האחרון זה להציב בנוסחה של מאמץ וכפול מקדם. שלב ג' נחשב את המאמץ עם המקדם. אז במקרה הזה, מאמץ קריסה, כוח כפול מקדם וחלקי שטח. אז הכוח שלי בקילו ניוטון, שטח סנטים רבוע, המקדם הוא חסר יחידות. אז הכוח שלנו הוא 20 קילו ניוטון, המקדם שלנו 1.64, והשטח, כמו מקודם, 4.12. 20 כפול 1.64 חלקי 4.12, 7.96. 7.96 קילו ניוטון לסנטימטר רבוע, וזה שווה ל-79.6 מגה פסקל. זה קטן מ-160. זה תקין, אפילו צינור מבוזבז. יכלתי להשתמש אולי בצינור חסכוני יותר. שאלות? לא. טוב, אז אנחנו נעשה הפסקה. אני אעשה גם הפסקה לתרגיל הזה, כי יש לנו בעצם עכשיו תרגיל ממבחן שהוא מההתחלה עד הסוף, ונעשה תרגיל ממבחן אחר. בסדר? כן.